מה עם פחד וחרדה? אנשים שומעים הזכאים נכנסים לחרדות, מי שגר באשדוד, הוא רק שומע הזכאים את נגעת בנקודה סופר חשובה. כי היום הביטוח הלאומי למעשה הפעיל נוהל חרדה שהופעל מ-2006, וזה פשוט מקצר את התהליך. במקום לפנות ולהגיש תביעה לביטוח הלאומי, את פשוט עושה מסלול עוקף, ומגיעה ישירות למרפאות הטיפול, למרכזי החוסן, ומקבלת שם את כל הטיפול. עכשיו, איפה הבעיה? גם שם צריך להבין, בכל דבר יש איזשהו משהו שמסתתר, לא הכל יפה ונחמד. איפה הבעיה? שהמידע שמועבר שם מגיע ישירות אחרי זה לביטוח הלאומי כשמגישים את התביעה. כלומר, הביטוח הלאומי כרגע נותן לך אפשרות, תגשי, תדברי עם המטפלים, תקבלי טיפול, תעשי מה שאת רוצה. once הגשת תביעה להכרה, הביטוח הלאומי פונה לאותה מרפאה, מקבל את כל התיעוד הרפואי, ומקבל אפילו דוח מאותו גורם מטפל. עכשיו, למה זה חשוב? כי אחד הדברים שאנחנו מגדירים בעת התחלה של טיפול, זה להתמקד במצב הנפשי שלך כרגע מהתאונה. לפעמים אנחנו זולגים לדברים אחרים, פה אנחנו צריכים ממש להתפקס, ורק שאנשים יהיו מודעים לזה, שכל המידע, שכל מה שהם הולכים להגיד שם, פשוט יעבור כמו שהוא לביטוח הלאומי.